Așa? Ma? Așa? Steinbalai la Eganul de Burgas Malon. Bulgaria, עייפים, והם חייבים לישון טוב. שמונה בבוקר צריכים להקים. טובוס שלנו זה בולגריה בלילה. אני לא לא, מוטו בסרקה. או, זה בית יפה.
Masha? Ma? Masha? Stein balayla, igannu le Burgas Malone. Bulgaria, עייפים, והם חייבים לישון טוב. שמונה בבוקר צריכים להקים. אוטובוס שלנו, זה בולגריה בלילה. אני לא נורא, מוטו בסרקה. או, זה בית יפה. כל המשפחות, הבעלים של הבתים האלה מקבלים עזרה כספית מיונסקו במטרה לשפץ ולסגל. את רוצה להצטלם, אמא? אחרי הכל, הרבה רוח, הביא הרבה מה לכאן. זה כסף מיונסקו. מה זה אומר שמירת יונסקו? זה לא אומר שומר. כסף. הם תורמים כספים לאתרים כאלה. שמירה על ידי שיפוצים, תחזוקה, זה השמירה של היונסקו. זה הבתים. מאיפה מקבלים את הכסף? מקבלים מכל העולם. כל החברות הגדולות בעולם. זה נהוג לתת, לתרום ליונסקו. מתחת למשורשים, מה רואים? עכשיו הרבה אנשים יגידו צלב קרס. זה לא צלב קרס, זה סימן השמש שהובא מהודו. מהודו שרוצים לסמן את השמש, זה הסימן. שמש, מה זה שמש? זה חיים. תמיד, חום זה חיים. היה פס כזה שלם מסביב לכנסייה, חלק ממנו ירד, מה שנשאר נשאר. מה?